מה? אלה בת 50? לא נכון. תכף תגידי לי גם שאריה מתל חי שואל. וואו! מה עושות האיילות בלילות? הן עוצמות את עיניהן הגדולות, הן שולבות את רגליהן הקלות, ישנות האיילות בלילות. מי שומר על חלומן המתוק הירק הלבן מרחוק ומביט אל תוך הגן בבצחוק ואומר לחוסבתן ומושתו, מה חולמות האיילות בלילות? הן חולמות כי הפילות הגדולות שיחקו איתם בג'ולים ובולות, ובכל זכו האיילות. אמא, המון מזל טוב, יום הולדת 50. אמא נהדרת, דואגת, מבשרת. כל מי שאומר שאני מפונק באשמתך. זהו, אי אפשר לבקש אמא יותר טובה. מקסים, אתה ילד מקסים. אמא, המון מזל טוב. את כבר בת 50, זה בהחלט מכובד. את אמא מדהימה, הכי טובה בעולם. רק אושר ובריאות והמון נשיקות. איריסים, יפות עיני האיריסים, ולבבי הומלה, אלה, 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 מות אמור, אכתוב לפרח מות אמור, עד שחר אחכה לה, אלה, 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 שחר עולה ושוב עוברת היא, ובלבבי הלא כחרב היא, העוד אראה את שתי עינייך אלה, שמש רב ושפתותיה שמש רב, אור השקיעה יפה לך, אלה, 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 רוח שם בשערה הרוח שם, או איך לילי קורא לך. רציתי לאחל לך המון מזל טוב. 50 זה כבר לא צחוק. אני לא אכבר במילים כי המצגת גם כך ארוכה, ובכל מקרה כתבתי לך את כל מה שאני מרגישה כי זה הרבה יותר פשוט, אבל רק להגיד שככה שכולם שומעים ויודעים שאין כמוך, אין אימא כמוך בעולם כולו, אני בטוחה, למרות שלא הייתה לי אף אימא אחרת, וזכיתי, כולנו זכינו לגדול תחתייך, ואני אוהבת אותך הכי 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 בעולם, שיהיה המון מזל טוב ועוד יובל כזה לפחות. שהיינו
צעירים, את זוכרת? אז פרחה האהבה, והיום אחרי שנים אין אחרת, זאת האהבה. השתנית אהובי, את אומרת, וגם את אהובתי. על הכל הייתי שוב חוזרת, כמה טוב שאת איתי. כשאת איתי שמחה וצוחקת, אז אני צוחק איתה. וכשאת פתאום בוכה וכואבת, אז אני הולך איתך. תחבק אותי עכשיו, את אומרת, אז גם את אהובתי. על הכל הייתי שוב חוזרת, כמה טוב שאת איתי. אושקי, אני נורא אוהב אותך, ואני מאוד שמח לנעול את המצגת ולהגיד לך שיהיו לנו עוד הרבה מאוד שנים מאושרות ביחד. אם נסכם את החיים איתך, אז אפשר להגיד שזכיתי בפיס. אמנם הפיס הזה לפעמים מתעצבן עליי, אבל בדרך כלל הפיס מאוד איכותי.